התחלנו לחוש מגע כעוברים לשמונה שבועות, כשהיינו בגודל בוטן, ונמשיך מן הסתם לחוש אותו עד יומנו האחרון. אפשר לעצום עיניים, להכניס את עמי אוזניים ולסתום את האף, אבל גירוי מגע עם הסביבה קיים בכל עת. ברגע זה למשל, אתם קרוב לוודאי יושבים על כיסא וחשים, אולי לא באופן מודע, את המגע שלו. אני מניח גם שאתם גוללים בטלפון הנייד או במחשב, וגם כאן אתם חשים במגע. בכל החושים האחרים עליהם למדנו, תאי הקולטן מרוכזים בעברי חישה. תאי הקולטן של חוש המישוש לעומת זאת מפוזרים על פני האור של כל הגוף. האור, האיבר הגדול ביותר בגוף, מצפה כמעט את כולו, ומשמש כגבול בינו לבין הסביבה. כיה אלה גבול הוא מצד אחד מגן על הגוף מפני גורמים מזיקים בסביבה, מסייע בביסות חום, מגן מתייבשות ומהווה חלק חשוב ממערכת החיסון המולדת. מצד שני, האור משמש כאיבר המאפשר לחוש במגוון סוגי מידע. השכבה החיצונית החיה של האור, האפידרמיס, מורכבת מתאים המתחלקים ומוחלפים בערך כל 50 יום. תאים אלה נודדים בהדרגה כלפי מעלה, הופכים לשטוחים, מתים ויוצרים את השכבה הקרנית הקשיחה המצפה אותנו מבחוץ. מתחת לאפידרמיס נמצאת שכבת הדרמיס, מה יש בין השאר כלי דם ועצבים. כיונקים, רוב גופנו מכוסה שיער, בין אם זו פרווה עבה או פלומה דקיקה. חלק קטן יחסית מגופנו חסר שיער כלל, אלו כפות הידיים והאצבעות, השפתיים, הפתמות וחלקים מאיברי המין. ארבעת סוגי הקולטנים העיקריים של המישוש עליהם נלמד מיד, צפופים במיוחד באור נטול שיער. קולטני המגע הם קצוות עצבים העטופים במבנה הרגיש לסוגים שונים של מגע. הגירוי הפיזי של מבנים אלה מעוות את צורתם וגורם להם לשדר אותות. כאשר אנחנו מנגנים על גיטרה, מקלידים במחשב ומלטפים את החתול שלנו, אנחנו לא יכולים להבחין בין תחושות המגע שהקולטנים השונים מפיקים. כל סוג קולטן מעוצבב בנפרד, ותחושת המגע נוצרת משילוב האותות האלה. כפי שקולטני הטעם השונים יוצרים תחושות הטעם. יתרה על כן, בשני המקרים מעורבים פעמים רבות חושים נוספים ביצירת החוויה. ארבעת קולטני המגע קרויים על שם החוקרים הגרמנים מרקל ומייסנר, והאיטלקיים פצ'יני ורופיני שגילו אותם. שני הגרמנים נמצאים קרוב יחסית לפני האור במגע בין הדרמיס לאפידרמיס. ועוד ששני האיטלקיים נמצאים קצת יותר עמוק בתוך הדרמיס. תאי מרקל וקצוות גופיני משגרים אותות כל עוד הם מגורים. גופיפי מייסנר ופצ'יני לעומת זאת משגרים אותם רק כתגובה לשינוי בלחץ ולא בזמן הלחץ עצמו. או במילים אחרות הם עוברים הסתגלות מהירה למגע. אני עומד כאן ומחפש בכיס שלי מטבע של 10 שקלים כדי לקנות חטיף מהמכונה הזאת. ראשית, אני צריך להבחין בינו ובין מטבע של $0.25 שנשאר בכיסי מנסיעה לארצות הברית. לשני המטבעות גודל זהה, אבל החריצים על הפאות של מטבע $0.25 שונים, כפי שאתם רואים כאן, מהחריצים של הפאות של מטבע של 10 שקלים. בשלב הזה, תאי מרקל עושים את עיקר העבודה בזיהוי החריצים. קולטנים רגישים אלה מסוגלים לזהות לחיצות עדינות ביותר, הגורמות לשקע של 0.05 מילימטר באור. הם מגבירים את האות שהם משדרים למוח כל שהשקע גדול יותר, עד לכזה שעומקו 1.5 מילימטר. צורת הפיזור הצפופה שלהם באצבעות, העובדה שהם קרובים לפני השטח ואופן האצבוב שלהם, מאפשרים לתאי מרקל להבחין בין בליטות קרובות מאוד, הנמצאות פחות ממילימטר זה מזה. למשל כמו החריצים על המטבע ואו בקריאת כתב ברייל. תאי מרקל ממשיכים לשדר אות למוח כל עוד השקע קיים. אחרי שמצאתי את המטבע הנכון, אני אוחז אותו בין האצבע המורה והאגודל. הקולטנים המכונים גופיפי מייסנר עוזרים לי לקבוע כמה כוח להפעיל. במקרה של מטבע, חשוב שהלחץ לא יהיה חלש מדי, שהמטבע לא ייפול לי. אבל במקרים רבים, חשוב גם לא להפעיל לחץ חזק מדי. למשל כשאני מחזיק את הנכדה שלי. בעיקרון, עדיף להיות מסוגל להפעיל את הכוח החלש ביותר הנחוץ לביצוע המשימה. בניגוד לתאי מרקל, גופיפי מייסנר מעבירים אות רק בהתחלה של גירוי ובסופו, אבל לא כל הזמן. פירוש הדבר שקולטנים אלה כמעט לא מגיבים ללחץ קבוע, אבל מגיבים חזק לשינויים בלחץ המשנים את הצורה של פני האור. כאשר מחזיקים חפץ, יש כל הזמן החלקות זהירות במגע ובינו לבין האור. האותות שגופיפי מייסנר משדרים מאפשרים מניפולציות מדויקות של חפצים ביד. היכולת הזאת מאפשרת את המוטוריקה העדינה שלנו ואת היכולת שלנו להשתמש בכלים.
בלעדיה יש להניח שההתפתחות האנושית כפי שאנחנו מכירים אותה לא הייתה אפשרית. אני מכניס עכשיו את המטבע לחריץ. כדי לעשות את זה בצורה מדויקת, אני זקוק לסוג שלישי של קולטנים, לגוף פצ'יני. קולטנים אלה גדולים יחסית ונמצאים עמוק יותר בתוך האור. אתם רואים כאן שהם דומים קצת לבצל מרובי שכבות. גופיפי פצ'יני רגישים מאוד לויברציות עדינות, אבל הם לא מאפשרים לזהות את המיקום של הויברציות האלה. כמו גופיפי מייסנר, גם הם מגיבים לשינויים בגירוי ולא לגירוי המשך וקבוע. באמצעות גופיפי פצ'יני אנחנו מסוגלים לחוש גירויים לא רק ישירות, אלא גם באמצעות חפצים המוחזקים ביד. למשל, כשאנחנו חופרים עם כף בחצץ או בחול, אנחנו חשים את ההבדל. גם כשאנחנו נוהגים ברכב, אנחנו יכולים לחוש בהבדלים עדינים במרקם הכביש דרך ההגה, מערכת ההיגוי והצמיגים. הסוג הרביעי והאחרון של קולטנים, גופיפי רופיני, הנמצאים גם כן עמוק בדרמיס, מנטרים את המתיחה של האור. יכולת זו שימושית במיוחד עכשיו, כאשר אני משתמש באצבעות שלי כדי לפתוח את המכונה ולשלוף סוף סוף את שקית החטיפים. כמו תאי מרקל, גופיפי רופיני ממשיכים לשדר כל עוד הם מגורים. כמובן שכל ארבעת הקולטנים מסייעים לי לפתוח את השקית, לחוש את המרקם של החטיפים, להחזיק אותם מבלי למעוך אותם ולהכניס אותם לפה. עכשיו, כשהם בפה, החושים הכימיים, טעם וריח, לוקחים את הפיקוד. אבל הם לא לבד. כבר למדנו שלמרקם יש תפקיד מרכזי בחוויית הטעם. ואכן, לפחות שלושה מארבעת קולטני המגע אשר נמצאים באצבעות ובכף היד, נמצאים גם על הלשון ובחלל הפה. פיזור קולטני המגע באור אינו אחיד ויש אזורים בהם צפיפותם גבוהה עד פי 10 מאשר באזורים אחרים. התמונה הזאת מראה דמות של אדם בפיזור קולטני המגע מיוצג על ידי גודל האיברים. אפשר לראות שהצפיפות היחסית שלהם בידיים, בלשון ובשפתיים גבוהה מאוד. וכן האיברים אלה, המכוסים באור נטול שיער, הם ככבו בסיפור שקית החטיפים שלי. לעומת זאת, צפיפות הקולטנים באור של הבטן והגב למשל נמוכה בהרבה. כאן אתם רואים צורת הצגה אחרת, המראה בנוסף לצפיפות היחסית של הקולטנים של איבר, גם את המיקום במוח אליו הקולטנים משדרים. דרך טובה להדגים את הצפיפות היא בדיקת היכולת להבחין במגע בין שני קיסמים. באיברים בהם הקולטנים צפופים, למשל באצבע שלי, ניתן להבחין בין מגע של שני קיסמים קרובים כשתי נקודות מגע נפרדות. לעומת זאת, אם ניגע באמצעות אותם שני קיסמים קרובים, באיברים בהם הקולטנים צפופים פחות, למשל באמה שלי, נחוש נקודת מגע אחת בלבד. כדאי לכם לנסות את זה בעצמכם עם חבר או חברה, כי אם אתם עושים את זה לבד, אתם פשוט יודעים מראש אם זה קיסם אחד או שניים. תשמחו לדעת שקצוות האצבעות שלנו הם בין חיישני המגע הרגישים ביותר בטבע. חוש המישוש מועיל במיוחד לבעלי חיים הפעילים בסביבות והמראות מוגבלת. כמו של הלוטרה הזאת, שיש לה יכולת מישוש מדהימה, המאפשרת לה לזהות ולשלוף מזון מתוך הבוץ שבקרקעית הים. הקפנים האלה מחפשים מזון במים והם מוצאים אותם באמצעות חוש המישוש של המקור הרגיש שלהם. מחקרים קימתו לאחרונה את ההבדלים הזהירים בין משטחים בהם בני אדם מסוגלים להבחין. הבחנה הזו מתבצעת על ידי הזזה של קצות האצבעות, בהן צפיפות גבוהה של קולטנים על גבי המשטחים. במילים אחרות, על ידי מישוש. עד כה התמקדנו במישוש באמצעות קולטנים באור ללא שיער. אותם קולטנים נמצאים לרוב, גם הם בצפיפות נמוכה יותר, גם באור שעיר. אור שעיר מסוגל בנוסף לחוש גם באמצעות שערות. זקיקי השיער עטופים בקצוות בתאי עצב, ובחלק מהמקרים גם בתאי מרקל. המזהים תנועות עדינות ביותר של השיערות. בעוד שעצבוב זה קיים בכל השערות של יונקים, יש בעלי חיים בהם התפתחו שערות חישה ייחודיות, כגון השפם של יונקים רבים. השפם של כלב הים הזה, שהוא כלי מישוש עדין ורב עוצמה, משמש אותו בצלילה במים ומאפשר לו לזהות מערבולות זהירות של טרף. באור, הן בשעיר והן בזה שאינו שעיר, יש גם קצוות חשופים של עצבים המעורבים בחישה של כאב, דגדוג, חומרים כימיים מסוימים, דלקת וטמפרטורה. בחלק מהצבים אלה כבר נתקלנו כאשר דיברנו על חריף, ועל אחרים נלמד כאשר נדון בכאב. בנוסף על כל המידע השימושי שמגע מספק לנו, הוא חיוני להתפתחות ומהווה יותר מכל חוש אחר מקור לביטחון ועונג.